זה כבר הפך למגרש הביתי שלנו. בואו נעשה היכרות עם אצטדיון בוז'יק ארנה. הוא קרוי על שמו של יוזף בוז'יק, כוכב נבחרת הונגריה. האצטדיון ממוקם ברחוב שקרוי על שם אגדה הונגרית אחרת, פרנץ פושקש. האצטדיון הוא של קבוצת הונווד המקומית שירדה השנה לליגת המשנה. אגב, גם פושקש וגם בוז'יק החלו את דרכם בהונווד. המגרש הביתי שלנו נפתח לפני כ-3 שנים, הוא היה אמור לעלות 5.5 מיליארד פורינט, ובסופו של דבר עלה פי 2, 11 מיליארד פורינט, שזה 100 מיליון שקל. בארנה יש 8,200 מקומות ישיבה, כולם מקורים, באצטדיון יש 10 תאי צפייה, 382 מושבי VIP ומושבי נכים, והאצטדיון מונגש. בתפעול האצטדיון מועסקים 154 עובדים. חדר מסיבת העיתונאים החדיש ואזור התקשורת מתפרסים על פני 100 מטרים רבועים. משחק הפתיחה של בוז'יק ארנה בין הונווד לויה ריאל בשנת 2021 נחשב עד היום כמשחק הגדול ביותר שידע האצטדיון הזה. אלה היו 60 שניות, אולי טיפה יותר, על האצטדיון הביתי שלנו באירופה.